אז ברוכים הבאים לכולם. אנחנו פותחים את השקת הספר של נוגית אלטשולר, קרנבל והיפוכו, על הקולנוע העממי היידי והישראלי, בהוצאת רסלינג, ונתחיל בקטע מוזיקה וקטע נגינה של הקלניתן עמית אריאלי. הוא ינגן, כרגע הוא באיטליה, אבל נשמע אותו טוב מאוד, אידל מיטנפיל, היהודי הנחמד הקטן עם הכינור שלו, שזה מאוד התפרסם בסרט של מולי פיקון. זיה זויגות, בבקשה. כל הכבוד. הנס של המוזיקה היהודית. אריאלי, עמית, אתה לא הכרת את התווים האלה, אתה למד אותם לקראת האירוע שלנו, נכון? זה מפורסם מאוד, זה מפורסם, אבל לא ניגנת את זה כל כך. יצא לי אולי, אבל לפני הרבה שנים. יופי. לא, על כל פנים, אני רוצה להעיר הטעם היהודי, התחושה, יש לך, וזה בתווים, ותודה רבה, זה שיר מאוד שמח. יופי, אני רוצה להציג את פרופסור מרקוס זילבר, מהחוג לתולדות ישראל באוניברסיטת חיפה. מרקוס היה מנחה של אלטשולר ב-MA, והוא הפגיש אותה עם העולם הקסום של הקולנוע היידי. המפגש בין מרצה דרום אמריקאי, דובר יידיש ופולנית, יידישיסט מופלא, ובין צברית שהכירה את היידיש בעיקר דרך הסלנג. ובכן, מרקוס, בבקשה, נשמע אותך. אני יודע את הנושא שאתה תדבר, אבל אתה תציג אותו יותר טוב ממני. טוב, קודם כל, אני מכניס את ה... רואים את המצגת? כן. קודם כל, תודה דניאל על ארגון, על היוזמה לארגן את הערב ספר זה וחגיגת ספר זו. כי ספרה של נוגית אלטשולר, קרנבל והיפוכו על הקולנוע העממי, היידי והישראלי, הוא חגיגה. לא רק כי קרנבל הוא חגיגה, אלא כי הספר בוחן בחיוניות רעננה את הקשרים הסימביוטיים המתמשכים בין שני קורפוסים של טקסטים קולנועיים שלכאורה הם נפרדים, הקולנוע היידי והקולנוע הישראלי. נוגית מודה כי הקשר בין הקורפוסים עלול להיראות לא טבעי, לכן היא מדגישה, ואני אצטט, שורשיה של סוגיה זו, קולנוע עממי בישראל, נעוצים בסרטי היידיש. בספרה נוגית מסבירה לנו, לקוראים, לצופים של קולנוע זה, שקריאה בטקסט קולנועי יידישאי
נוסיף נדבך להבנתנו את הטקסט הקולנועי העברי העממי. לפי נוגית, הקולנוע הישראלי העממי הוא סוג של קרנבל הנשען על המסורת של הקולנוע העברי. יוצריו פשטו בגדים גלותיים, בעיקר מזרח אירופים, והתחפשו בבגדים אחרים, חדשים לכאורה. אלא שהביגוד הישן נמצא מתחת לגלימה החדשה והפך לחלק מגופו של הקולנוע החדש. כן, יש שאלה או הערה? הכל בסדר. אוקיי. אני, בהרצאה הזאת אני אלך בעקבות נוגית ואוסיף שלא רק שהחיבור בין הקורפוסים רצוי בהקשר של הקולנוע העממי, אלא שיש לנו הרבה מאוד רכשים. אולי זה הזמן לבקש, אני אנסה לעשות מיוט, מיוט אול. אז השתקתי את כולם, ומרקוס, רק אתה צריך לעשות אנמיוט. זהו. אוקיי. אני אלך בעקבות נוגית בטענה שלה, ואוסיף שלא רק שהחיבור בין הקורפוסים רצוי בהקשר של קולנוע עממי, אלא שחיוני הוא בכל הקשור למוטיבים ציוניים רציניים. בהמשך לטענה של נוגית, אני אטען היום כי הבנת קורפוס אחד מאפשר להבין את הקורפוס השני. או נכון יותר, מאפשר לנו להבין את זרמי העומק של שניהם. אותם זרמים שהיוצרים מסתירים בכוונה או שלא בכוונה ביצירה שלהם. ניקח לדוגמה את יצירתו של קולנוען אחד, הבמאי הפולני היהודי אלכסנדר פורט. ב-1932 הגיע לארץ וביים את הסרט העברי סברה, שנחשב לסרט העלילה המדבר הראשון בארץ ישראל. פחות משנה לפני כן, ב-1932, ביים את סרטו המדבר הראשון, סרט בפולנית, לגיון אוליצה, לגיון הרחוב שמו. ב-1935 ביים את מרקומן און, הנובעים, סרט ביידיש. המבט בשלושת הסרטים יחדיו משלים מימדים חסרים בכל אחד מהם. סרט הראשון בטרילוגיה הזאת הוא לגיון הרחוב, לגיון אוליצה, מ-1932, שנחשב לציון דרך בתולדות הקולנוע הפולני, בזכות שימושו החלוצי של פורד בג'אנר הרפורטאז' הסוג של דוקודרמה. בלגיון הרחוב מציג הבמאי את מצוקותיהם של יוזק, וואדק וישקה, ילדי רחוב. מוכרי עיתונים בחוצות ורשה. עכשיו, כדי לשקף את, את מציאות הרחוב, להיק גם שחקנים לא מקצועיים, וביניהם ילדי רחוב. לגיון הרחוב למעשה עמד בניגוד גמור לסרטים פולנים בני זמנו, שהציגו מציאות מתוקה או מלודרמטית. ולפיכך הוא נחשב פורד למבשר הניאוריאליזם האיטלקי, הזרם הקולנועי שנוצר באיטליה אחרי מלחמת העולם השנייה. הסרט הזה, לגיון אוליצה, מראה את מלחמת הקיום האכזרית של ילדים בלתי נראים, ואת כובד האחריות המוטלת על כתפיהם. יוזק נאלץ לממן את הטיפול הרפואי של אמו החולה, והוא חולם על אופניים שיאפשרו לו לחלק עיתונים מהר יותר. מהירוץ האופניים המוצג בסרט אינו אלא מטאפורה למהירוץ החיים של הילדים הקטנים הגדולים האלה. מה הפתרון שפורד מציע למצוקת ידי הרחוב? מהו הפתרון שהוא מציע להם? מהו הפתרון שהוא מציע לנו, הצופים? בחינת הסרטים האחרים במשולש הזה מציעה תשובה לשאלה. כמה חודשים לאחר הקרנת הבכורה של לגיון אוליצה, מריה הירשביין, האישה המפיקה הראשונה בפולין, שעד לאותו רגע הפיקה מספר כמעט זה של סרטים יהודיים
יהודיים וסרטים פולניים, עודדה את פורד לנסוע לפלסטינה וליצור שם סרט בסגנון הלגיון הרחוב. ב-1932 נסע פורד לפלסטינה וחזר לפולין עם סרט חדש, סברה, צבר, זה הסרט הראשון המדבר עברית. כמו בלגיון הרחוב, לצד ניצבים אותנטיים מן הכפרים הערביים, וליהק שחקנים מקצועיים, אלא שהפעם היו אלה שחקנים מהשורה הראשונה, יהושע ברטונו וחנה רובינה, שמעון פינקל ועוד כוכבים מהבימה. נושא הסרט הוא המתח בין יהודים לערבים, והוא נפתח בעלייתם של חלוצים לארץ ישראל. סרט מספר לנו על קבוצת חלוצים, מן הסתם מפולין, שקונים פיסת אדמה צחיחה במעלה כפר ערבי, וחופרים באר כדי להפריח את האדמה, שכן הבאר היחידה באזור נמצאת בבעלות ראש הכפר הערבי, שסוגר אותה בגלל בצע כסף. בהמשך הולך ונרקם התאהבות בין בחורה ערבייה לבין אחד החלוצים. אבל עימות מתפתח בין תושבי הכפר הערבים לבין החלוצים, והעימות מטלצל על ההתאהבות. אחרי שכבר נפלו קורבנות, באימות הגדל הסתרר יאוש. אבל חלוץ אילם, כשהוא שמעון פינקל, שקולו אינו נשמע בשום שפה, וכמובן זה איננו מקרה, מגיע אל המים בתחתית החפירה של הבאר, ורק מרים, חנה רובינה, שומעת את ההנחות שלו שהוא הגיע למים. בעידודה ובהנהגתה מצטרפים חלוצים אל האילם, ומים פורצים מן הבאר. עם המים החלוצים פורצים באור הסוערת, מוטיב שאחר כך יחזור בסרטים ישראלים, אין ספור גם. אבל בגלל מצוקת המים, השכנים הערבים מתנפלים על הרוקדים, ובמאבק נהרס מחנה החלוצים. מכאן והלך יש שתי גרסאות לאותו סרט, אחת של פורד, ואחרת שהכינו המפיצים לפצה בארץ ובחול, ללא אישורו של הבמאי כמובן. בגרסה הראשונה, בגרסה של פורד, נהרגים במאבק אחד החלוצים, אותו חלוץ שהתאהב בבחורה הערבייה, וגם אהובתו הערבייה נהרגת. רוח המדבר מכסה את הבאר. השממה מכסה את הכל. הסרט מציג עימות על רקע לאומי בין יהודים לבין ערבים בארץ ישראל. לעימות אין פתרון, והפתרון הוא טרגי. אבל מתחת לפני השכבה הפרשנית הזאת צפים ועולים יחסי יהודים ופולנים באותן השנים, ופורד מציג לצופים את המאבק למעשה בין יהודים ובין פולנים. וההצגה שמציג הוא היא אכזרית וחסרת תקווה. מובן שהמפיצים לא יכלו לשאת סוף כזה, במיוחד המפיצים הציונים של הסרט הזה. בארץ פשוט המציאו לו תחליב ציוני לילה ולילה. הערבייה מטפלת בפצוע, ראש הכפר בורח, פלק מים משקה את הצמאים, וחזון השממה, וחזון של כיבוש השממה, עולה מן המסך. שמו של הסרט שונה, כי אי אפשר היה להשתמש בשם שפורד נתן, והשם קיבל את השם, הסרט קיבל את השם חלוצי. הוא בא לציון גואל. זאת הגרסה שאנחנו יכולים לצפות היום בסינמטקים. שינוי הסרט מאפשר לנו לדום בקומודיפיקציה, כלומר מסחור של תרבות בתעשיית הקולנוע ובתעשיית התרבות בכלל, אבל נשאיר זאת בצד, נשאיר סוגיה הזאת בצד. נחזור לבעיות שאלה פורד בשני סרטים אלה, בפולנית ובעברית. המצוקה המעמדית והמאבק הלאומי. הוא יציע פתרון בסרטו השלישי, ביידיש, שהופק ב-1935, ואני מניח שחלקכם מכיר אותו. הסרט הוא מירקומן און, אנחנו באים. סרט נועד להציג את
פועלו, הסרט נועד להציג את פועלו של הסנטוריום על שם מדם, ולגייס כספים בשבילו. אבל הייצוג הקולנועי של מירקו מנון, ופס הקול שלו, מוסיפים משמעויות מרתקות לסרט. בסרט הזה נמנע פורד לחלוטין משימוש בשחקנים מקצועיים, וכך נדמה לצופים שמוצגת לפניהם מציאות אובייקטיבית ובלתי אמצעית. ומה עוד שבהכנת הסרט, בכתיבה ובמוסיקה, היו שותפים אנשי הצוות של הסנטוריום. כמו בגלגיון הרחוב, גם במירקו מנון, גיבורי הסרט הם ילדים לכודים במעגל העוני. מירקו מנון פותח בהצגת הדלות המחרידה של חלק מיהודי ורשה. הרחובות הצרים, המרתפים החשוכים והלכים, הבתים הצפופים והעלובים. באמצעות סילומי תקריב, מדגישה מצלימה את חוסר התקווה שעל פני האנשים המורעבים האלה. במרכז הסרט שלושה ילדים, לייזר קאץ, ילד רחוב פרוע וחולה שחפת, המוכר בייגלח ברחובות ורשה, ונראה כאילו יצא ישירות מלגיון הרחוב, זלמן הקטן והמופנן, חולה ורעב, תלמיד בחיידר, לובש קפוטה וחובש כובע, וחנה לשפירה, בעלת רוח המנהיגות, תלמידה בבית ספר סישו בלודג'. השלושה זוכים לבוא להתרפא בסנטוריום. באמצעות ליווי מוסיקלי עליז, מעבירה אותנו המצלמה אל עולמות טובים יותר, תחילה אל בית הספר של סישו, וממנו אל הסנטוריום על שם מדם, שבו מקבלים הילדים טיפול רפואי, משחקים ומתעלמים באווירה פתוח. אני אציג קטע קטן של הסרט, כי הסרט מציג יצירה, רואים את הקטע? לא, אתה יכול לצאת מהמצגת ולהיכנס לקטע? כן, אני אעשה את זה. אני יוצא מהשנייה אחת, איך אני יוצא? תעשה הפסק שיתוף ותשתף מחדש במסך של היוטיוב. New share. רגע. עכשיו מהיר, רואים? כן, כן, כן. טוב, אני מקווה שלדבר הזה יעבור. כן. מה ש... רואים את זה? כן, כן. הסרט מצחיק יצירתה של חברה חדשה, המספקת את צורכיה, ו... יוצרת עולם אלטרנטיבי. הפריון החקלאי, העמל והרוח העליזה שמראה לנו הסרט מזכירים לצופים בני זמננו, ולא בכדי סרטים מקבילים של המפעל, של מפעל החלוצים בארץ ישראל. בקשר זה, סרט זה מאיר באור אחר לגמרי את האוטופיה, את האוטופיות החקלאיות של הקולנוע העברי, ושם אותם בקונטקסט של כלל האוטופיות היהודיות. במזרח האירופיות. אני אולי אני אחזור אל המצגת ואני רוצה להציג קטע נוסף. כן, וכאן אנחנו רואים עוד פעם את אותה אוטופיה, כלומר, את המצוקה ואת האוטופיה החדשה של עולם הילדים, של החברה החדשה. ילדי הסנטוריום מגדלים בעצמם, בעלי חיים, מטפחים גנת ירק, וזה
שוב מאיר באור אחר את הסרטים שמעלים על נס את חברת הילדים הקיבוצית. הילדים במדת סנטוריום מנהלים אספות, מנהלים אספות ומעלים בהן שאלות הנוגעות לחייהם, לחייהם בסנטוריום. שאלות מאוד מאוד ערות גולן, גורל, כמו האם לאכול קשה, וקלה בעניינים באמת חשובים, כמו הזדהות עם, עם הקוראים השופטים במכרות הפחם בזגלנביה, בדרום מערב פולין. ילדים מציגים בסרט הצגה של תיאטרון בובות, ובו המריונטות הנוטלות את גורלן בידיין, מתמרדות נגד מי שמפעיל אותן, ובצנה אחרת מדקלם ילד, ילד מהסנטוריום, עיבוד לאידי של השיר מאת וולד ויטמן, אתה, מי שלא תהיה, you, whoever you are, שיר המדגיש את ערך האדם באשר הוא, לא קשר למוצאו הלאומי. ילדים אחרים שרים ומדקלמים ביידיש, וילדה אחת שרה יצירה זאת בפולנית. מרקומן און, אנו באים, היידישאי מציג איפה אופק תרבותי רחב, יהודי ואוניברסלי, נמוך וגבוה, והרחב המהפכני מבטאים עולם אופטימי. בסצנה לקראת סוף הסרט, מזמינים ילדי הסנטוריום את ילדי הקוראים השופטים הלא יהודים, ומארחים אותם בסנטוריום. אני רוצה שנראה את הקטע הזה. הילדה חנה לשפירה למעשה פונה בפולנית אל הילדים של הקוראים ומזמינה אותם לבוא, וכל הילדים עונים חברשף, בסיסמה חברשף, חברות ביידיש. הסרט הזה מאגד את האלמנטים המרכזיים של שני הסרטים האחרים שדיברת עליהם, בפולנית ובעברית. המאבק הסוציאלי האכזרי של ילדי הרחוב והמאבק הדמים הלאומי. הסרט ביידיש הוא האופטימי ובין השלושה, הוא נותן פתרון לשני הקונפליקטים, יצירה של, של חברה חדשה, על ידי ילדים ובשביל ילדים, שבה הסולידריות עם הסובל מתעלה על ההבדלים הלאומיים. סלידתו של פורד מלאומנות שוביניסטית ומחויבותו לשינוי סדר עולם ברוח השמאל היו ידועים גם לממונים על הצנזורה בפולין, וזו אכן אסרה את הפצתו של הסרט בטענה שתוך שימוש במצוקת ההמונים הוא מפיץ את השקפת העולם הקומוניסטית. הוא היה שמאלן בסמך, כמו שבארץ יודעים לכנות אנשים. הצנזורה הסכימה לאשר את הסרט בתנאי שיוסרו ממנו הסצנות המרכזיות, כמו מרד המריונטות והפחת הילדים והאקורדים המוזיקליים המזכירים מדי את האינטרנציונל, ובמיוחד הסצנה החתרנית של אחווה בין ילדי הקוראים הפולנים לילדי הסנטוריום היהודי. הבמאי לא הסכים, והסרט נאסר להפצה בפולין. בהסתכלות רחבה בשלושת הסרטים, נראה איפה כי הצוואר האולטימטיבי המתאמץ להוציא לחם מן הארץ, מבשר את דמותו של לייזר קאץ מוורשה, שהוא בן דמותו של יוזק, מוכר עיתונים, שחולם להיות הגיבור הראשי של סיפור חייו. מרים החלוצה, חנה רובינה, כמו מגלמת את תפקידה של חנה לשפירה, תלמידת בית ספר של צישו, שמממשת את עוצמותיה של ישקה, ילדת הרחוב, שנועדה לחיות בשולי החברה, אבל ביכולתה לשנות מציאות. יום בקולנוע הידי לאור הקולנוע
בישראל איננו רק עיון ארכיאולוגי בשכבות העבר. כפי שטוענת נוגית, ואני מצטט מספרה, הבנת הרעיון הנשזר בין הסצנות בסרטים היידים מעידה על הבנת הסרטים הישראלים, שכן באילו באילו בכל רגע נפגשים קצוות. ספרה של נוגית מגלה לנו שסלח שבתי הוא למעשה טוביה חולב, וטופול מגלם את השניים, שקוני למל הוא למעשה סלח שבתי לאשכנזים, שמייק בורשטיין ואביו פסח בורשטיין הם חוליה משפחתית חיה, המאחדת את הקולנוע הישראלי והקולנוע היידי. נוגית מסכמת בספרה, אני שוב אצטט, מסורת הקולנוע בישראל אינה מנותקת מסורת של הקולנוע היידי, אלא נשענת עליו. איום בתרבות היהודית, מזרח אירופית זו, יניב תובנות חדשות על תרבותנו היום, ייתן לה פרספקטיבות ופרופורציות חדשות. וכפי שסוגרת נוגית בספרה, ניתן לחוש כי ניתן לחוש בו דוק של ייאוש ואובדן דרך, אך הוא מניח גם לטעום לרגע טעמה של המציאות האוטופית, לחוות אחווה בלתי אפשרית, לחוש סולידריות שעבדה, לא כנוסטלגיה, אלא ככיוון אפשרי, כיעד שמן הרשוי, מן הראוי להמשיך להיאבק עבורו. תודה רבה. טוב, מישהו צריך לנהל את הדברים עכשיו? רק תצטרך לצאת מהשאר סקרין. אני רוצה... שומעים אותי? כן, דניאל, שומעים. שנייה, רק נעשה את היציאה מהמסך, ואז... טוב, בסדר. אני יכול בינתיים לדבר? כן, כן. טוב, הדובר השני הוא פרופסור עוזי אליעדה, גם מאוניברסיטת חיפה, היסטוריון, ואם בהרצאה הקודמת היה לנו איזה מבט מאוד פנורמי לגבי איזה סרטים נעשו בפולין ובפלסטינה מהימים ההם, עכשיו פרופסור אליעדה יסביר לנו את היסוד התיאורטי של ספרה של אלטשולר, שבלעדיו אי אפשר להבין איך כל החלקים של הספר מחזיקים את אחד את השני. זה נושא באמת מרתק עם תיאורטיקאים רבים מתחום של הסוציולוגיה והאנתרופולוגיה, אשר ביססו מושגים שעוזרים לנו לנתח, להבין ולקשר בין הדברים. בבקשה, עוזי. כן, כן, תודה. אבל אני רואה שעדיין נמצא ה... כן, מרקוס, אתה צריך לצאת מהמסך, מאשר. את רואה, אני יכול לדבר או מה, איך זה עובד? עקרוני, יופי, זהו. עכשיו, עכשיו אפשר. עכשיו אפשר, תכף. בסדר? מעולה. יופי. טוב, ערב טוב, לי אין מצגת, אני פשוט אדבר ישירות למסך. אני רוצה לברך אותך נוגית על הספר היפה והמוצלח מאוד שיוצא את קרנבל והיפוכו.
תת כותרת על הקולנוע העממי האיץ הישראלי, שיצא בהוצאת רסלינג. ספר שנכתב על בסיס עבודת דוקטורט שהגש בחוג לתקשורת לפני שנה, מתי זה היה? כבר שנתיים וחצי, כן, וזה היה בהנחייתו של פרופסור עוזי אלידה. כן, אם כן, פותח עובד שוכלל לספר, ואני רוצה לדבר, להקדיש כעשר דקות, רבע שעה, לכמה וכמה מילים על הקרנבל, תופעת הקרנבל, מושג הקרנבל שמחבר למעשה את חלקי הספר, ואת החלקים שבין הסרט היידי לסרט הישראלי. חשוב לזכור שהקרנבל, או תופעת הקרנבל שעליו מדברת נוגית למעשה, והקרנבל של היום אין בינם לבין הקרנבל המקורי הרבה קשר. הקרנבל של היום... לא שומעים את עוזי. לא שומעים אותי? לא מספיק עוזי. תתקרב יותר למיקרופון. אולי אני צריך לעלות ווליום? הנה. אולי. עכשיו יותר טוב? כן. טיפה. כן, הקרנבל של היום עבר תהליך של סירוס ושל צנזור. הקרנבל המקורי, כפי שאנחנו מכירים אותו, הוא אותו חג נוצרי שמקורותיו הם למעשה כבר יוונים ורומים, שנחוג למעשה באירופה החל מימי הביניים. זה חג מובילי, זאת אומרת סוג שמעין חג שנחוג בין סוף פברואר, מכיוון שזה חג מובילי, בין תחילת פברואר לתחילת מרץ. החג נחוג לאורך שלושה ימים, ראשון, שני, שלישי, לומדים מרדי, יום ראשון, שני, שלישי, ולמעשה מוגבל לשלושה ימים, נגמר ביום שלישי בערב. יום רביעי למעשה מתחיל צום של 40 יום, שנגמר בפסחה. כך שלמעשה מדובר כאן בטווח של שלושה ימים. אבל במהלך שלושת הימים האלה של הקרנבל, הכל מותר. במידה רבה הוא די מקביל לפורים. כך שהוא לא... מה שמייחד את החג הזה, וכאן אני חוזר למעשה לדברים שאמר מרקוס, ניתן להגדיר את הקרנבל כסוג של אוטופיה, אבל לא אוטופיה אליטיסטית, אלא אוטופיה עממית. מה שמייחד את האוטופיה הזו, היא בעובדה שהיא לא אוטופיה טובה, אלא אוטופיה ריטואלית, אוטופיה שמבצעים באמצעות חגיגה, באמצעות ריטואל, שקבוצת אנשים מבצעת במרחב הציבורי, באמצעות הליכה במרחב הציבורי, ריקודים, התחפשויות, נגינה. זאת אומרת, מבצעים סוג מסוים של מעשה ריטואלי, מספרים סיפור ריטואלי שנמשך לאורך שלושה ימים. ובאמצעותו, איזה סיפור מספרים? מנסים להראות או להציג עולם אלטרנטיבי. איזה עולם אלטרנטיבי מנסים לסרטט לאורך שלושה ימים? מנסים לסרטט עולם שבנוי על עיקרון ההיפוך. היפוך מוחלט לחלוטין לסדר הקיים. היפוך שבו למעשה כל ההיררכיות הוחלפו. באמצעות ההתחפשות, אבל לא רק באמצעות ההתחפשות, באמצעות למעשה בזמן הקרנבל בין היתר מופצים פמפלטים, מופצים תחריטים, מופצים ציורים. ישנם עגלות, למעשה אנחנו רואים את זה עד היום, עגלות של אנשים שמציגים מיצגים. הקרנבל היום, בין היתר, מיצגים שמראים דגמים מסוימים של העולם הרצוי, מציגים את אותו עולם רצוי. ההיפוך הזה מתבצע באמצעות הצגה של העיקר שהופך למלך. של המורה של התלמיד שמכה שהופך של התלמיד שהופך למורה ש, או התלמיד שמכה את מורו של התלמיד של תלמיד שהופך לרב של יש לנו סצנות שמראות למעשה את העיקר כבול למחרשה כאשר השור או החמור מצליף בעיקר. זאת אומרת תהליכי היפוך
שיוצרים למעשה סוג של צחוק. סיטואציית הצחוק, שהיא אחד המרכיבים או המאפיינים של הקרנבל, נוצרת כתוצאה מאותו היפוך של יחסים היררכיים. זאת אומרת, כל היחסים האליטיסטיים, היפוך של יחסים בין גבר לבין אישה. האישה מלכה את הגבר, או האישה, אולי באמת כדאי גם כן להחליש או לעשות מיוט לכל ה... מכל מה שעשינו גם בהרצאה הקודמת. יחסי... עוזי, עשיתי מיוט אול, אז אתה צריך רק לפתוח את המיקרופון. כן, אוקיי. יחסי ההיררכיה, אם כן, באותו עולם בדיוני שעושים לו סימולציה במהלך אותם שלישה, נעלמים למעשה, ומי ששולט למעשה במהלך אותה, באותם שלושה ימים הוא העם. אותו עולם, כפי שהוא מסורטט, נשלט על ידי יחסים של טרנספרנסי, של שקיפות. בניגוד לעולם האליטיסטי, שמאופיין על ידי יחסים של צביעות, של היפוקריטיות, העולם הרצוי, העולם האידיאלי, הוא עולם של יחסים של ישירות, של היעדר צביעות, של דיבור של ישירות, של מה שנקרא יחסי דוגרי. של שפה, למשל בשפות אירופאיות, יש דיבור ביחסי גוף שלישי. למעשה, נגיד בזמן המהפכה הצרפתית, בעקבות אותם טקסטים קרנבלסקים עוברים להשתמש בגוף ראשון, גוף ראשון, בגוף שני ישיר. במקום וו אומרים להשתמש בטו. מתחילים בטקסטים הקרנבלסקים של המהפכה הצרפתית, מדברים למלך בטו, בגוף שני יחיד. עוברים להשתמש בכללות, למעשה, מול השפה המנומסת, בעולם הקרנבלסקי אין הגבלות למעשה, משתמשים בכל שפה לא מנומסת, כל מה שהיא אנטיטסה לדיבור המנומס, המנומס, הנשלט והמעוגן שתרבות האליט כפתה עליהם. כל הסייגים נעלמים. חופש מוחלט, עיקרון של חופש מוחלט ביחסים של בינו לבינו, בינו לבינה, אין מגבלות, חופש מוחלט. העיקרון המנחה בין היחסים בין בני אדם הוא היחסים האמוטיביים, יחסי צחוק, יחסים רגשיים, העיקרון הרציונלי שקיים בין אנשים נעלם לחלוטין. אם הממשלים ואם היחסים בין ממשלים בחברה הקדם תעשייתית וגם התעשייתית מוגדרים במושגים של חברה אוטוריטרית, הרי שהחברה הקרנבלסקית מאפיינת את עצמה כחברה רפובליקאית, בחברה של דמוקרטיה ישירה. אנחנו רוצים דמוקרטיה ישירה, אומר הקרנבל, אנחנו רוצים שלטון ישיר. מי ששולט למעשה הוא מלך הקרנבל. ולמעשה במשך שלושה ימים, הקרנבל מוגדר או מאפיין ומסרטט חברה של פאי דה קוקניה. פאי דה קוקניה היא חברה של ארץ השפע. אין, העבודה נעלמה במשך אותם שלושה ימים, אין עבודה. אחד הציורים שמדגימים למעשה את העולם הקרנבלסקי, אותו ציור של ברויגל, שמתאר למעשה את אותם אנשים שיוצאים מבית המחזח במהלך הקרנבל, ובראשם מלך הקרנבל, שמתואר בצורה של אדם גדול, שמן, יושב על חבית של יין, ומחזיק בידו סוג של שיפוד, שעליו יש סוג של חזיר שאותו הוא אוכל, וממולו, יוצאת קבוצת אנשים מתוך הכנסייה, ובראשה אישה זקנה שמחזיקה דק, שכבר מרמזת לאנשי הקרנבל של אוטוטו, רבותיי, הקרנבל עומד להיגמר. אני הולך להזכיר לכם שאותם שלושה ימים, אותו חלום קרנבלסקי של חירות עומד להיגמר, ואתם עומדים להיכנס לתקופת הלנט, לתקופת הצום. אנחנו עומדים לגמור לכם את החלום הזה. החלום הזה סופו להסתיים. למעשה חשוב דרך אגב לזכור שאם כן, נשאלת השאלה, האם למעשה אותו חלום קרנבלסקי הוא חלום, מי המציא את החלום הזה? למעשה, חוקרי קרנבל אומרים שבמידה רבה, החלום הקרנבלסקי של אותו חלום קרנבלסקי כמעט, היום משתמשים במולח אנרכיסטי, אבל הוא לא אנרכיסטי, אותו חלום קרנבלסקי, במידה רבה היה סוג של חוכמת השלטון, שנתנה להמונים במשך שלושה ימים להשתולל, שלושה ימים שבסופו של דבר, אבל בסוף אותם שלושה ימים, בסוף אותו מרדי גרא, יום שלישי הגרא, איך לקרוא לזה גרא, יום שלישי
הדשן, ארגנו מדורה גדולה ושרפו את מלך הקרנבל, שרפו אותו. ואז ביום רביעי התחילה אנטיתזה, התרבות הרשמית, התרבות האלית, חזרה לשלוט למעשה באמצעות הצום, שהתחיל ונגמר באותם 40 ימים, שאחד השיאים שלהם היא הסעודה האחרונה, של ישו, ועוד נחזור לסעודה האחרונה. זאת אומרת, השלטונות לא התערבו בקרנבל, נתנו לקרנבל, אבל הגבילו אותו לאותם 3 ימים. במשך 3 ימים מותר להשתולל, מותר לקלל, מותר לעשות הכל, מותר להפגין, מותר לעשות הכל, מותר להראות שלטים, אבל לא לחרוג. לא לחרוג מעבר לאותם 3 ימים. עם פרוץ המהפכה הצרפתית, דרך אגב, ההמונים חשבו שעם כיבוש הבסטיליה, הנה, עידן הקרנבל, הגענו לקרנבל, כבשנו את הבסטילי והחלום הקרנבלסקי עומד להתגשם. אנשים יוצאים לרחובות, אנשים מפגינים, מתחילים להפיץ פמפלטים ברחובות, מתחילים אפילו לצאת, יוצאים אפילו דמויות קרנבלסקיות. אחת הדמויות הדומיננטיות בזמן המהפכה הצרפתית היא דמות בשם הפר דושן. פר דושן היא דמות קרנבלסקית שמזכירה את ברויגל, פחות או יותר, את הדמות של ברויגל. ואותה דמות מגלמת למעשה את אותה דמות סובברסיבית, טרנסגרסיבית, שקוראת לדמוקרטיה ישירה ולריבונות עממית. ולכן, דרך אגב, אחד הדברים, אנשים, הדמות הזאת קוראת למעשה להחליף למעשה את הריבונות האליטיסטית בריבונות עממית. להסיר את המלך ולהכריז על רפובליקה. ולכן, דרך אגב, אחד הדברים הראשונים שהמהפכנים בראשות לפייט עושים בינואר 1790 זה לבטל את חגיגות הקרנבל. לא במקרה. אחד הדברים לאורך כל המהפכה הצרפתית, המהפכנים לדורותיהם פוחדים מהעם ופוחדים מהקרנבל, ומנסים לרסן את הקרנבל. לאורך כל המאה ה-19, דרך אגב, החלום הקרנבלסקי מאוד מפחיד את האליטות, מאוד מפחיד את הבורגנות, ולכן לאורך כל המאה ה-19 מחזירים את הקרנבל, מחזירים אותו למתכונת 3 הימים, אבל מנסים איכשהו לנגוס בו, מנסים לרסן את החלום הקרנבלסקי. הקרנבל של היום לא מזכיר כהוא זה את הקרנבל, הקרנבלים, קרנבל המסיכות בוונציה, הקרנבל של ריו, הקרנבל של ניס, אין לו שום קשר. זאת אומרת, הוא ספקטקל משמח, אבל אין לו שום קשר לאותו קרנבל. אבל אותה אנרגיה חתרנית עממית, עדיין קיימת, היא עדיין יוצאת בצורה של הפגנות, אפילו אני לא נכנס כרגע לפוליטיקה, אבל אפילו בלפור של היום הוא סוג של קרנבל חתרני עממי, שעדיין יוצא עם המסכות ועם הקריאות ועם אין סוף מסכות ומיצגים וכו' וכו' שאפשר לראות אותם. זאת אומרת, האלמנטים, למרות הניסיונות של ממשלים שונים ומשונים מאז תחילת המאה ה-19 ועד תחילת המאה ה-21 לנסות לצנזר את הקרנבל לסוגיו, הקרנבל עדיין קיים. בשנות ה-40 של המאה ה-20, אחד מחוקרי הקרנבל המרכזי, מיכאל בקטין, פיתח את המושג קרנבלסקי. המושג קרנבלסקי מתייחס לכל משהו חלום אוטופיסטי קרנבלי שחורג, שיוצא מתוך הקרנבל ועובר לאמצעי תקשורת אחרים. זאת אומרת, מהקרנבל הוא עובר לתיאטרון, הוא עובר לפמפלט, הוא עובר לעיתון, הוא עובר לרדיו, הוא עובר לטלוויזיה, הוא עובר לקולנוע. זאת אומרת, לא רק הקרנבל יכול להיות כלי רכב של חלום אוטופיסטי חתרני, ולכן למעשה, כאן אנחנו עוברים למעשה לעבודה של נוגית, כאשר לנסות לראות באיזה מידה הקולנוע הוא כלי רכב שמעביר למעשה את אותו חלום חתרני, וכאן למעשה העבודה של נוגית שהראתה לנו איך למעשה הקולנוע היידי מצד אחד, ואחר כך הקולנוע הישראלי מצד שני, הוא כלי רכב שמעביר את אותו חלום קרנבלסקי. אני לא רוצה, אין לי, אני לא יודע כמה זמן יש לי עוד לדבר, אני לא רוצה לתפוס לכם יותר מדי זמן, אבל ללא שום ספק, הקולנוע בכלל דרך אגב, מראשיתו, נע בין הקוטב של הצנזור לבין הקוטב של הניסיון להביע את אותו מסר חתרני קרנבלסקי. מצד אחד ישנם ממשלים שמשתמשים בקולנוע כדי להעביר מסר פסבדו קרנבלסקי. זאת אומרת, משתמשים בקולנוע כדי להעביר משהו שנראה כמו קרנבל, אבל הוא לא קרנבל. הוא מצחיק, אבל הוא לא קרנבל.
משהו שנראה היום כמו פסטיבל ריו, או נראה כמו פסטיבל, או פסטיבל ונציה. אבל מצד שני ישנם אין סוף סרטי קולנוע שכן מעביר מסרים קרנבלסקים חתרניים, וכאן אני רק מפנה את תשומת לבכם לפרקים למשל שכתבה נוגית על הסרטים של אסי דיין, שיש בהם ללא שום ספק מסרים קרנבלסקים חתרניים לחלוטין. זאת אומרת, וכאן למעשה קריאת התגר של נוגית על בין היתר הביקורת של חלק גדול מהפרשנים הפוסט-קולוניאליים כנגד סרטי הבורקס. בין היתר נוגית יוצאת בספר כנגד הפרשנות, כנגד סרטי הבורקס, שרואה בסרטי הבורקס, איך קראת לזה? סוג מסוים של סרטים שמדכאים למעשה את המחאה המזרחית. והנה נוגית באה ואומרת שדווקא סרטי הבורקס הישראלים הם סוג מסוים של מחאה קרנבלסקית. דווקא אותו אשכנזי, אסי דיין, כן קורא תגר באמצעות ספרי הבורקס שלו, סרטי הבורקס שלו, כן קורא תגר על הסדר החברתי, כלכלי, פוליטי, ישראלי. כן משתמש באותה קרנבלסקיות שאותה הוא מעביר מהקרנבל, וכן מציג כן משתמש במדיום הקולנועי כדי להציג קרנבלסקיות לכל דבר, עולם הפוך, עולם שיש בו, עולם בהיפוך לחלוטין, עולם שבו הסדר הישראלי הקיים התהפך לחלוטין, עולם שיש בו צחוק מטורף לחלוטין, שבו הגרוטסקה משתלטת, שבו הסדר המאופק, שבו הסדר המאופק הלך לאיבוד, שבו נוצר סדר אלטרנטיבי, שבו העממי עלה והשתלט. ולכן למעשה אני חושב שהקרנבלסקי כדרך הסבר, אין לקולנוע היהודי היידי, שבהחלט מצד אחד הקולנוע היהודי היידי היא דרך דווקא להציג סוג מסוים של קרנבלסקי מאופק נשלט, מול הקולנוע דווקא הישראלי כדרך להציג קרנבלסקי לא מאופק ולא נשלט, היא דרך לדעתי מאוד משכנעת כדרך פרשנית להסביר את התפתחותו של הקולנוע הישראלי. זהו, אני חושב שאני אעצור כאן, אלא אם כן אתם רוצים שאני אמשיך, אני יכול להמשיך ולדבר ולמשוך את העניין הקרנבלסקי לתוך ההפגנות של היום ועד... אז כן, עוזי, הייתה כאן הערה. עד הסעודה האחרונה בכיכר רבין, ששם אנחנו רואים את מלך הקרנבל, כי אחד האלמנטים המרכזיים של הקרנבלסקי הוא הבנקט, הארוחה הגדולה של מלך הקרנבל. טוב, ומסכות יש לכולם, אז בכלל זה מסתדר. אז באמת הייתה כאן הערה של יהונדב שאמר שכל מה שאתה אומר כל כך מהדהד את בלפור היום. זה לגמרי, לגמרי. מה שאנחנו רואים בבלפור זה קרנבלסקי לחלוטין. יש לנו כאן פרפורמנס, ריטואלי, קרנבלסקי, עם כל המאפיינים. מי שלוקח את הגדרת הקרנבלסקי ומיישם לבלפור יכול לראות את זה אחד לאחד. כאשר הטעות של ביבי, הטעות המרכזית של ביבי, שהוא לא למד את הלקח מאותם ממשלים שנתנו לקרנבל להתקיים בגבולות הקרנבל. אסור להפריע לקרנבל. כי אם אתה מפריע לקרנבל, הוא מתפצץ לך בפרצוף, והופך למהפכה. פרופסור אלידה, תודה רבה, זה היה מצוין גם כן. אנחנו עושים אינטרמצו קצרצר, ועמית אריאלי, האומן הקלרינט, ינגן לנו הבריבלה דר מאמן, מתוך סרט יידיש גם כן, פירוש הכותרת היא, מכתב קצר לאימא, כלומר, האימא באירופה, בפולין, ברוסיה, מתחננת לבנה, כבר בארצות הברית, שלח לי מכתב, אל תשכח אותי, אל תשכח מאיפה שאתה באת. בבקשה, עמית. Thank you.
תודה, תודה, עמית. אנחנו ממש מצליחים שומעים, רואים את האימא המתחננת. לא, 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 לא. החזרה הזו על המוטיב מאוד ממחישה את האימא המבקשת בדמעות בעיניה מהבן שלה שנכתוב לה. לכאורה זה שיר מאוד עצוב, אבל בעיקר זה שיר של הקשר האמיץ של האם לבן ומהבן לאימא. אנחנו עוברים עכשיו לדוקטור נורית נוגית אלטשולר, מנהלת האומנותית של סינמטק חיפה, חוקרת ומרצה במכללה האקדמית גורדון ובאוניברסיטת חיפה, בעלת תואר באדריכלות ובינוי ערים ודוקטורט בתקשורת. האהבה הגדולה שלה היא לקולנוע, ואנחנו מרגישים את זה. אז נוגית, בבקשה, ספרי לנו משהו נוסף על הספר. אז קודם כל אני אתחיל בתודות. תודה לך, דניאל, ותודה לבית לויק על החיבוק החם ועל האירוח. ואני מתרגשת, וזה בזכות האירוח שלכם והיוזמה. ותודה לכל מי שנמצא כאן איתנו בחלונות השקופים והשחורים. וכמובן תודה לשני האנשים שהם מאוד חשובים לי בדרך, ואני תמיד מאוד נזהרת שלא להשתמש בקלישאות, אבל פרופסור זילבר ופרופסור אלידה שליוו אותי בשנים האחרונות, הם מבחינתי שני מאורות גדולים שהעירו לי את הדרך, אז זה בטח מרגש שהם כאן איתנו בערב הזה. אז למעשה הדרך התחילה, ואני אנסה לדבר מהר, כי הרבה מהדברים כבר נאמרו כאן, ואני אספר על איך יצאתי, וארצה גם להראות לכם איזשהו קטע כדי להמחיש את חלק מהדברים שנאמרו כאן. למעשה אני, כמו שאתה אמרת בהתחלה, אני מבית צברי, לא דיברתי יידיש, לא הכרתי את התרבות היידית מעבר למעט, ובאיזשהו שלב בתואר שני עשיתי עבודה והלכתי למרצה שלי ואמרתי לו, אני רוצה לכתוב עבודה סמינריונית על תקסים יהודיים בקולנוע, והוא אמר לי, או לא, זה נושא לדוקטורט, אז עשיתי דוקטורט. אבל בדרך הייתי צריכה גם לעשות תואר שני, והגעתי לפרופסור זילבר ואמרתי לו, אני הולכת לעשות את אותו דבר, אותו סיפור, אני רוצה לעשות MA שיעסוק בתקסים יהודיים בקולנוע. ואז הוא אמר לי, אוקיי, הוא כבר לא אמר, זה עבודה לדוקטורט, למרות שהוא ידע, על איזה קולנוע את רוצה לכתוב? אמריקאי, דרום אמריקאי, אירופאי, אידי, ואז אמרתי, יופי, אני אכתוב על קולנוע אידי. זה נורא קל, את הקולנוע הישראלי אני מכירה, ואני הולכת לכתוב עבודה שתראה עד כמה הקולנוע הישראלי מתקדם, נאור, חילוני, תוסס ומרענן, ועד כמה הקולנוע אידי משמר את הטקסים המסורתיים, מלא אבק ואפרוריות, ואז התחלתי לראות סרטים אידים, וקיבלתי את הפתעת חיי, עבורי, כן, כמי שלא הכיר אותם. אני נפגשתי עם קורפוס של סרטים שחוגגים את הקיום, חוגגים את החיים, קולנוע שנון וביקורתי, קולנוע שבאמת גרם לי להגיד, אוקיי, אני אתחיל משם ואמשיך ואראה, הבחן את הקולנוע הישראלי בהשוואה להתחלה הזאת לקולנוע האידי. ואחד מהדברים שגרמו לי לבחור בדרך שבה הלכתי, היה שראיתי שהרבה מאוד, התחלתי, ישבתי בספרייה של האוניברסיטה, ראיתי סרטים, שסרטים רבים סבבו סביב, הציר העלייתי שלהם סב סביב חתונה. ואמרתי, אוקיי, נתחיל מהחתונות ונמשיך. אז כן, אז זאת הייתה הנקודה שממנה התחלתי, וכך הגעתי אל המחקר על הקולנוע ואל המחקר על הטקס ואל הקרנבל. אז קודם כל, הקולנוע האידי בהגדרה המחקרית שלו, שההגדרה היא לא לגמרי מוגדרת, מדבר על קולנוע שהנושא שלו זה הקיום האמביוולנטי הקרוע בין שני עולמות מובחנים, בין העולם של המסורת ובין העולם של הקדמה, בין העולם הישן והעולם החדש,
בין מזרח אירופה למרכז אירופה, ובין מזרח אירופה וארצות הברית. ויש אפילו שאמרו שזה קולנוע שדן באנשים בלי אדמה ובלי לאום, אבל עם חלום. מכאן הסתכלתי על אותה הוויה, על אותו מקבט של סרטים, דרך העיניים הקולנועיות ודרך החקר של הטקסים. מבחינה קולנועית אני אמרתי, אוקיי, אני רואה כאן איזושהי תבנית שחוזרת, שמאוד מתאימה לתת-ג'אנר של סרטי מאגרים. סרטי מאגרים בתחילת המאה ה-20 היו מאוד נפוצים, כמובן גם בארצות הברית, ארצות הברית הייתה ארץ קולטת הגירה, האולפנים כולם הוקמו על ידי מאגרים, וסרטי מאגרים למעשה הם סרטים שדנים בחלום על הגירה, בחוויה של ההגירה, בקושי להיכנס, לעבור את השינויים, להתאקלם, ההיכרות עם החברה הקולטת, וגם ההיכרות של החברה הקולטת עם המאגר. המחקר מציין שזה כמעט ספר לימוד על מה לעשות, איך לעשות, מהי הזהות הרצויה. ואחד מהדברים המעניינים בסרטי מאגרים, שלרוב הם הסתיימו בניסויים. זאת אומרת, הדור הצעיר היה החוליה המקשרת בין הדור של ההורים המאגרים, בין העבר ובין, כן, כותבים לי כאן שהאולפנים הוקמו על ידי מאגרים יהודים, כמובן, מאגרים יהודים הם אלה שהקימו את האולפנים בתחילת המאה, בעשור השני, כשהקימו את הוליווד, אנשי תרבות לא רצו כל כך להתעסק בקולנוע, הקולנוע נחשבה אומנות משנית, והסוחרים היהודים שכבר באו עם הידע המסחרי שלהם זיהו את הפוטנציאל של הוליווד, אז תודה על זה. וחזרה לסרטי מאגרים, הם לרוב הסתיימו בחתונה של הדור הצעיר, שהיה מין חוליה מקשרת בין הדור של ההורים, בין העבר, ובין העתיד, בין החלום על העתיד. עכשיו, החתונה אז מופיעה בסרטי מאגרים, הקולנוע הידי התאים לי למסגרת הזאת, לתבנית של סרטי מאגרים, אז מה זה החתונה? וכאן פניתי למחקר האנתרופולוגי על הטקסים. והמחקר האנתרופולוגי מצביע, מעיד על כך שטקס, זוהי פעילות חברתית שעוסקת בזהות של האדם, והיא מכילה בתוכה התייחסות אל המציאות מצד אחד, ואיזושהי מסגרת שעוזרת לבן אדם להסתגל מצד שני. והשאלות של הזהות של האדם המודרני בתקופה שהשינויים בה מהירים, במיוחד באים לידי ביטוי בטקסיות של התקופה. עכשיו, מתוך כל הטקסים הקיימים, טקס הנישואים, כן, אני עדיין בקולנוע האידי, טקס הנישואים נחשב לטקס החשוב ביותר, והוא שייך לקטגוריה של טקסי מעבר. מה זה טקסי מעבר? זה טקס שבו אתה משנה סטטוס. אתה עובר מסטטוס אחד לסטטוס אחר. ולטקסים האלה יש שלושה שלבים. אחד זה אתה עוזב את הסטטוס שבו אתה נמצא. אתה עד עכשיו רווק, נטול דאגות, אתה מתנתק. שלב ההתנתקות מהרווקות. מצד שני, נמצא השלב שאתה הולך להצטרף לחברה של האנשים הבוגרים, הרציניים, שחייבים להתמודד עם החיים, לפרנס ילדים, משפחה וכן הלאה. אבל באמצע, יש מצב שהוא בין לבין, וזה באמת הטקס. אתה עדיין לא התנתקת, אבל אתה כבר לא שם. אתה עדיין לא הצטרפת, אבל אתה עדיין לא שם. וזה השלב הלימינלי, הבין לבין. ואז ישבתי ואמרתי, אוקיי, הצעירים האלה הם בין לבין, אבל הסמליות הזאת של השלב הזה, של הנישואים, של הלבחור, של להיות בין שני עולמות, קצת מזכיר את החוויה שלנו כשאנחנו עוברים את ביקורת הגבולות. אנחנו עדיין בארץ, אבל כבר לא בארץ. אנחנו לא הגענו לארץ היעד שלנו, אבל אנחנו כבר לא משלמים את המע"מ בדיוטי פרי. אותם צעירים, בעיניי, סימלו את החברה הקרועה הזאת, את החברה שנמצאת בין לבין. שממש תלויה באוויר וחיה את שני העולמות, ויש ממש כדי לבטא את חוויית ההגירה, הרבה מאוד ביטויים ממש פואטיים, יפהפיים, כן, אדוארד סעיד מביא מונח מוזיקלי של הקונטרפונקט, של השתי מלודיות שמתקיימות זו בצד זו. מעולם החי מביאים את החילזון שנושא על גבו שני בתים. ואותה חברה שחיה בין לבין, שעדיין בעבר, אבל כבר לא בעבר, עדיין לא הגיעה לעתיד, אבל חולמת עליו, חשבתי שלחתונה יש סמליות מאוד גדולה עבור החברה. ומכאן הסתכלתי על הביטוי הקולנועי של הסרטים. מה החתונה הזאת עושה מבחינה עלילתית? והחתונה מבחינה עלילתית
מעבר לזה שהיא עצמה קרנבל, היא עצמה חגיגה. היא עצמה מפגישה את כל המשפחה, את אלה שרבו, את אלה שגרים כאן ושם. מעבר לזה, הקולנוע עצמו היה חגיגה קרנבלית, קרנבלסקית, וכאן אנחנו שמענו על הקרנבל, ואני רק אומר שמבחינת הקולנוע, הדבר הכל כך יפה בקרנבל, ובכלל ברעיון, לא רק בקולנוע, שהקרנבל, למעשה הצחוק הקרנבלי, שולח חיצי לעג אל כולם, אבל גם אל הצוחקים. זאת אומרת, זה הופך להיות צחוק שאין בו התנשאות ואין בו התבדלות. זה הופך להיות איזושהי חגיגה של שותפות ושל פתיחות. והחגיגה הזאת לא מתווכחת, אלא מעמידה זה בצד זה את כל הניגודים. והתחפושות והעולם המאופך הזה מאפשר לנו למעשה למדוד את הזהויות. זה קצת כמו חנות נעליים, אנחנו נכנסים, מודדים כמה זוגות ובוחרים את הזוג שמתאים לנו. כמעט יש בקרנבל הקולנועי הזה סוג של חנות נעליים, אבל, וכאן אני מאוד מתחברת לדברים של פרופסור זילבר, היוצרים גם התמיעו בתוך הסרטים את המסר מתוך חוויות החיים שלהם, והיו היוצרים של הקולנוע אידי, היו יוצרים שכבר עברו את התהליך של ההתערות בתרבות המודרנית, ותמיד המסר היה לטובת הכיוון קדימה, לטובת החלום, לטובת המודרנה. ואנחנו תכף נראה איך הקולנוע מתווך על זה. אז בתוך החגיגה הזאת של קומדיה קרנבלסקית, לרוב זה היה קומדיה, אנחנו מדברים גם על אמרת זהויות, על קומדיה של טעויות, שאנחנו מכירים בכלל לא רק מהקולנוע האידי. ואחד מהדברים המיוחדים בהומור הקולנועי, היה שאפשר היה לגעת בדברים הכי רציניים והכי קשים, ולהעביר את הביקורת הכי קשה שוב נגד כולם, דרך ההומור הזה, ולגעת בנימים כואבים ודואבים ובתהומות של כאב, ובכל זאת, לצחוק. מה שאני ראיתי בסרטים, בסרטי היידיש בינתיים, אבל תכף אני אגיע גם לקולנוע הישראלי, שהגיבורים עשו איזושהי מטמורפוזה. והמטמורפוזה שאני ראיתי בסרטים היא איזשהו מעבר בין ישן לחדש, בין מסורת לקדמה, בין זהות קצת נשית, נבחית, כן, זה מושג שכאן אני יכולה להשתמש בו, לזהות גברית, וגם אם זה היה כרוך באיזשהם ויתורים, בסופו של דבר, כשהם בחרו בזהות הנכונה, הם זכו בכל הקופה. וכשאני אומרת בכל הקופה, זה תרתי משמע בכל הקופה, כאילו גם בכסף. כאן אני רוצה לעצור את השצף של הדיבור, אני מדברת מהר כדי להספיק להראות. ואני רוצה להראות לכם שני קטעים מהסרט מזרח ומערב. מזרח ומערב, זה סרט מ-1923, וזה אחד הסרטים שאני נורא נורא אוהבת, כי הוא עדיין לא מציג את... אני נוקבת, כן, מבקשים אני לנקוב בשמות הסרטים, עד עכשיו דיברתי על סרטים באופן כללי, עכשיו אני אדבר על אראה את מזרח ומערב. 1923, אחד מהדברים שאני מאוד אוהבת בסרט הזה, זה שזה סרט לא מתנצל, וזה סרט שסוגר חשבון גם עם אמריקה. ארצות הברית היא לא איזשהו חלום אוטופי, עדיין. עכשיו, שוב אני מתחברת ליוצרי הסרטים, מדובר כאן בסידני גולדין, שהיה למעשה יליד אודסה אמנם, אבל הוא נדד בין אירופה לארצות הברית, היו לו משרדים בווינה ובניו יורק, והוא חבר באירופה, הוא פגש את מולי פיקון הגדולה, השחקנית הנפלאה היידישאית, ששיחקה על במות התיאטרון האידי, אבל מולי פיקון הייתה נסיכה אמריקאית, היא נולדה כבר בארצות הברית, וכדי לשפר את האידי שלה, היא ובעלה יעקב קלי, שהיה גם שחקן, עשו סיבוב, מין סיור שורשים כזה, כדי לשפר את האידיש ולחזור לארצות הברית, אל הבמות, של התיאטרון האידי, ומשם אולי לתת איזושהי קפיצה להוליווד כזה בהמשך. כי רוב היוצרים שהגיעו כבר לארצות הברית, פזלו לכיוון הוליווד, וחלק הצליחו. אז יש לנו כאן כמה עולמות, את ארצות הברית ואת את אירופה, מזרח ומרכז.
והעלילה של הסרט מתחילה בשתי משפחות. משפחת בראונשטיין שיושבת בשטטל, וזלדה מתחתנת, הבת של משפחת בראונשטיין, ושולחת הזמנה למוריס בראון, כן, האח מארצות הברית, שהוא אבא של מולי המפונקת, כן, ילדה קצת פרא אדם, כן, לא נשלטת, לא נשית, מולי פיקון הייתה מין כישרון גדול, נמוכת קומה, מצחיקה מאוד, היא לא התאימה לתפקידים נשיים קלאסיים, הייתה קצת צ'פלינית, גם בכישרון וגם בצורת המשחק, ומולי פיקון מגיעה ומתחיל המפגש הקרנבלי הזה סביב החתונה בין התרבויות, ועל שולחנה של משפחת בראונשטיין יושב ונשמח תלמיד ישיבה, נבח לא מהעולם הזה. אף אמא לא הייתה רוצה אותו כחתן לביתה. הוא תלמיד חכם, אבל לא חתן. ומולי, בין כל השובבויות שלה, לוקחת את האינומה של זלדה, סוחבת את יעקב באמצעות כל המשרתים ועוזרי הבית, ואומרת לו, בוא נעשה כאילו חתונה, דוחפים לו טבעת ליד, והוא אומר, הרי את מקודשת לי, וזהו, והם נשואים. אוקיי? הבסיס זה שתי חתונות, חתונה אחת שהיא מזויפת, וחתונה אחת של אבא דודה, ובכלל, המטרה היא החתונה האחרת שאנחנו לא נראה, אבל כן נראה אותה יחד כאן. באה מולי ואומרת, אני רוצה גט, ויעקב אומר לה, כן, הבחור ישיבה נבח, תזכרו, תלמיד חכם, אבל נבח. אומר לה, אין שום בעיה, אני אתן לך גט, אבל רק בעוד 5 שנים, ורק אם תרצי. כל אנשי השטטל ממש יורדים על יעקב, ממש מתנכלים לו, והוא הורס את המזוודה, ונזכר שיש לו דוד בווינה, והוא בורח אל הדוד בווינה. ובואו נראה איזה טיפ קטן לחיים נותן לו הדוד מווינה, ואיזה, מה הטיפ הזה מהדהד. אז מזרח ולמערב, אנחנו נראה קטע מזה, אפילו שניים. אתם לא תראו אותי, אני שמה את זה על מסך גדול, אבל אנחנו נחזור לסרט, כמו שהבטחתי, הבטחתי לכם כאן גם את הסוף, אבל מה אומר לו הדוד, אבינאי? בעצם הוא מהדהד את איי יהודי, איי אדם בצדך ויהודי באוהליך. כן, המוטו, מנדלסון, אחר כך הקיצה מי, יהודה לם גורדון, זה בעצם מה שהוא אומר לו, תקשיב, מספיק עם המשחקים, המהות הפנימית שלך זה מה שחשוב. אם אני באמת אשתמש בסלנג של הגרפיטי של פלורנטין, הוא אומר לו, גבר תתקדם. ובואו נראה האם יעקב מבין ולאן זה מוביל את יעקב. אני קצת מדלגת על המסע של מולי. טוב, בואו נראה גם את זה. סתם בגלל זה פתיחה חביבה.
אוקיי, אז עכשיו, עכשיו זה כבר נראה שידוך קצת יותר טוב מאשר קודם. יעקב למעשה רק מוריד את התחפושת, כן? השניים האלה שם בספרייה שצחקו עליו, למעשה אתם בוודאי קראתם, כן? שלמרות התחפושת יש לו, יש לו מוח. ומה שקרה אחרי 5 שנים, מולי ואבא מגיעים לוינה ומגיעים להרצאה של יעקב, שעכשיו נקרא בן עלי, ומולי נופלת ברשתו והיא לא מזהה שזה הוא. יעקב מזמין את מולי, כן, אשתו, ואת אבא שלה לארוחה אצל הדודים. ומה קורה? כן, צוחק מי שצוחק אחרון. אז תזכרו, הוא הפך להיות מתלמיד חכם לתלמיד חכם באקדמיה. המהות זה המהות הפנימית, כן, זה מה שיש בלב. ועכשיו, כמו שאמרנו, נראה האם הוא יזכה בכל הקופה. ובואו נראה. אוקיי, לובשים בחזרה את התחפושת. Thank you.
אז זו דוגמה אחת וחגיגית למה שראיתי בקולנוע האידי, ובאמת אחד מהדברים שאני מאוד אוהבת בסרט הזה, זה שהוא מרשה לעצמו. כי לא בסרטים הרשו לעצמם בצורה כל כך בולטת, להראות את הקטע הזה של המהפך, תוריד את התחפושת, ולא כל הסרטים מתחו ביקורת כה שנונה, חדה, גם על, על יהודי ארצות הברית, כי כאן כולם למדו את השיעור, גם מולי וגם גם אבא. אבל זאת הייתה נקודת ההתחלה, וכמובן עברתי על כמה תקופות של הקולנוע האידי, אבל אחד מהדברים שאני ארצה לסיים איתם, זה כמו שדובר קודם, דווקא החיבור עם הקולנוע הישראלי. אז בשנים האלה, בעשורים האלה, שנות ה-20 ושנות ה-30, קרנבלסק לא יכול היה להתקיים כאן. כי כמו בדוגמה שהביא מרקוס, המפיצים בארץ, ואולי זה אחד מהדברים הקשים, יצרו סוף אלטרנטיבי בלי לבקש את רשותו של הבמאי, כי היו צריכים סוף שיעלום את הרעיון הציוני, וסוף רציני, והיה אסור לסתות, והתרבות האידית, היצירה האידית באותם שנים הייתה הרבה יותר מכילה. זה קצת כמו אם לנסות למקד את זה בשני ביטויים, זה קצת כמו שפת האם, המאמה לושן מול הקשיחות של העברית, של בן יהודה, הסמכותית, הקשוחה, זאת שבאה בטענות ובתביעות ובדרך אחת. ועל כך, דווקא על השנים האלה אני פחות רוצה לדבר, אני כן רוצה לדבר על הרגע שבו היצירה העממית מצאה לעצמה נתיב, והיצירה העממית כאן מצאה לעצמה נתיב אך ורק בשנות ה-60, וזה מטעמים שונים, כנראה גם הטון החלוצי כבר קצת נחלש, כבר קצת היו צריכים אותו פחות כדי לאחד את השורות, אבל גם שיטת הסבסוד של סרטים, מרכז הכובד עבר אל הקהל, והקהל רצה לבוא אל הקולנוע ולצחוק. וכאן באמת הגיע קולנוע עממי, שהיום אנחנו קוראים לו סרטי בורקס, חלקנו קוראים לו סרטי בורקס, ואני לא משתמשת כל כך בהגדרה של סרטי בורקס, אני מעדיפה את הקולנוע עממי, ואז אני לא נקלט גם להתנצחויות האקדמיות, מה כן ומה לא בורקס. אבל פתאום, כשראיתי בעיניים מאוחרות את הסרטים שהכרתי קודם, בעיניים של אחרי מי שהכיר את הקולנוע האידי, אמרתי לעצמי, זו אותה גברת בשינוי אדרת. זה מפגש של תרבויות, זה סרטים שמדברים על הגירה, שמביאים את הקולות, שולחים חיצים של לג, ובסופו של דבר מטילים את האחריות על כתפיו של הדור הצעיר. ושוב, מתוך הכרעות, מתוך כך, שלא נורא אם תורידו את התחפושות, את הלבוש, את המבטא, את המנהגים, העיקר לצעוד קדימה, לזכות בכל הקופה. ואחד מה... וכאן קודם באמת דובר על הביקורת, כאילו תמיד, תמיד דיברו על סרטי בורקס כאלה שהם מביאים את הקול המתנשא על המזרח, ואני הצעתי לראות את סרטי הבורקס ככל שבעצם לועג לא מתנשא, אבל כל שסוגר חשבון עם המזרח באשר הוא. כן, המזרחיים ומזרח אירופה בעת ובעונה אחת. עכשיו, כמובן, מתוך העיסוק בשנות ה-60 וה-70, אני יצאתי עם הקרנבל ועם ההיפוך ועם ההתקדשויות והדיאלוגים, אלה תחנות, שנות ה-80, שנות ה-90, והקרנבלסק, גם בקולנוע של המאה ה-21, ולאורך כל הדרך אני מצאתי חיבורים וקווים מקשרים בין היצירה התרבותית בכל אחת מהתקופות ובין הקולנוע האידי שסקרתי בהתחלה. ואני באמת ראיתי איך הקול של היצירה התרבותית, שממנה הכרתי רק חלק קטן, מהדהד בתוך היצירות בכל זמן שהוא. אני רוצה להראות לכם עוד שני קטעים, כל אחד מהם הוא קטע של דקה. הקטע הראשון שאני רוצה להראות לכם זה קטע שבאמת היה אחת מהתחנות הראשונות שלי, כשאמרתי, רגע, הסרטים האלה הישראלים הם
הם העתק, הם אותה הגברת בשינוי אדרת של הקולנוע אידי. והרגע הזה מבחינתי היה הרגע שבו אני רואה את סלח, וזה הקטע הזה. כן, חיים טופול בתפקיד סלח, בסרט סלח שבתי, אפרים קישון, 1964-65, ובואו נראה יחד את הקטע, זה דקה. ומה שזה הדהד לי זה טופול. אבל לטופול שש שנים אחר כך, בסרט שאני הכרתי, כנר על הגג. וזה ידעד למעשה בתפקיד טוביה כמובן, וזה ידעד לי את כל הטוביה שראיתי קודם בקולנוע האידי, וכבר לא יכולתי להפריד. ובאמת זאת הייתה איזושהי נקודה של גילוי שממנה יצאתי והגעתי עד הלום. ואולי גם יש איזשהם חיבורים נסתרים שהם קצת גדולים מאיתנו, קודם כל, כנר על הגג עלה ב-1964, כן, בזמן שבו התחילו להפיק את סלח שבתי, וטופול התחיל לשחק בתפקידו כטוביה במחזמר, עוד לפני הסרט של 1971, כבר ב-1968, ומבחינת תפקידים קולנועיים, התהילה עולמית, הגיע לטופול בזכות כנר על הגג האמריקאי וסלח שבתי הישראלי. עכשיו, אחרי כל זה, כשאני מדברת על כל מיני דברים שחקרתי וגיליתי וכתבתי, כשחיפשתי איזשהו קטע לסיים איתו, את לא יודעת כמה דקות שהקשבתם לי, פתאום גיליתי לדאבוני הרב שאמרו את זה קודם לפניי. כאילו, אין חדש תחת השמש, ואני רוצה לסיים עם קטע של גדי יגיל, בתוכנית טלוויזיה, תוכנית שנקראה ערב טוב, רשות השידור, וכן, בשביל מה היה צריך אותי? אז בואו נראה את זה. טופול בלונדון. Oh Lord, who is speaking? סלח. טוביה. I mean טוביה שבתי, איזה מלך נקרא. You made many, many poor people. I realize of course, that it's not a shame to be poor. But it's not great honor either. So Vusis has been so terrible. If I had a small fortune, if I were a rich man, all day long just bidi-bidi-bum, if I were a wealthy man, yes! The Lord who made a lion and a lamb, who created a people what they am, מי היה נגרב מן העולם? If I were a wealthy man. טוביה שבתי, תודה רבה. אני רוצה להגיד תודה למרקוס, לאוזי ולנוגית. עוד לא סיימנו לגמרי. אם יש מישהו שאלה, אנא להעביר אותה בכתב, ואנחנו נשתדל בזמן קצר להשיב למרצים שלנו, אחרי הערב הזה שנותן לנו תחושה של מלאות. אנחנו מלאים עם חוויות של סרטים וגם חשיבה, אז מגיע לכם שי מטעם בית לייביק, אנחנו נעביר לכם דרך נטה סדרה של ספרים שהוצאנו לאור, יש ספרים ביידיש, יש ספרים דו-לשונים, יידיש-עברית, ואתם תבחרו מתוכם, ואני בטוח שתמצאו משהו שימצא חן בעיניכם. אז פשוט תהיו אחר כך בקשר איתם, עם נטע, כן? המתאמת התרבותית שלנו. ובכן, אני מסתכל אם הגיעו שאלות, אני קורא
היה מרתק, מחכה לספר, מישהו כותב, יונדב, שמעניין לראות באחד הסרטים, תנועות הגוף, שפת הגוף. יונדב מגיע מתיאטרון, אז הוא שם לב למשחק, כן, לשפת גוף. יופי. גם בלי שאלות זה מצוין, מה? איך אפשר לצפות בסרטים? אני חושבת ש... קודם כל, מי שרוצה לרכוש אותם, אפשר לרכוש, לדעתי, דרך אוניברסיטת ברנדייס, אני חושבת, אולי, אני חושבת שמרקוס הוא יודע הכי טוב כאן איך אפשר לרכוש, ולצפות לצפות בספריות האקדמיות. אין מה להוסיף, אז אם יש לך איזה מידע להעביר לנו, תעביר לבית לויג ואנחנו נפיץ בין אנשים. אני זוכר שהייתה תקופה שרבים מהסרטים האלה של יידיש, כן, הם היו בשוק המסחרי, אפשר היה לרכוש במחיר מאוד סביר, אבל עכשיו אסור כנראה, אבל הם ישנם, וגם ביוטיוב תמצאו לא מעט דברים, לא סקרתי אותם, אבל אני מניח שישנם חלק מהסרטים שדיברנו עליהם. טוב, אז תודה רבה. אנחנו, תודה לכם, אנחנו נחזור לקרנבל של החיים. כן, זה הקרנבל שמחכה לנו בבלפור ובמוצאי שבת. יופי. כן, נקווה שלא ישתלטו עליו. אם ישתלטו עליו, זה רק יחזק אותו. כן. כל אחד יחזיק את... את ספרו, את הספר של נוגיד אלטשולר, ועם הספר הזה, לך להשתתף בקרנבל של כולנו. כן, 15,000 עותקים לא הדפיסו. טוב, אז באמת היה מפגש, הזום זה דבר מאוד מוזר, אבל ביחד עם זאת הפעם הרגשנו מאוד קרובים מזה לזה. תודה למרצים, ו... תודה. ביום חמישי, יהיה לנו הרצאה בזום מרתקת של פרופסור ישראל ברטל, בו הוא ישווה את האשכנז, תרבות אשכנז, לאורך ההיסטוריה, עם תרבות המזרח, מה דומה ביניהם ומה שונה, גם בזום ביום חמישי, המידע זה יהיה בדף הפייסבוק של בית לויג. אז תודה רבה לכם, קשה להיפרד, אבל צריכים. אולי לא ניפרד, זה... עוד נשוב וניפגש. בסדר, נשוב וניפגש. תודה לכם. תודה. בבקשה, כל טוב. צ'או. זייט גזונט. אביס אלה יידיש אורך. זייט גזונט. את נצ'טן. עמית אריאלי. סליחה, נו... אוקיי, אל תצרו. ניפרד עם צלילים. עמית אריאלי מנגן פריילאחס, של דניאל גלאי, המנחה של האירוע של היום. בבקשה. ובזה ניפרד עם צלילים שנותן התעלות נפש. בבקשה. Thank you.
תודה, עמית אריאלי הגדול, אומן הקלרינט, ושמעתם קטע שלי, פריילאכס, לשנייה התחפשנו כולנו לקלזמרים, ליהודים, לישראלים, וטוב לנו להיפרד עם צלילים. תודה למשתתפים, תודה לקהל. תודה רבה, עמית. נפגש שוב ושוב. היית מצוין. עכשיו כן, אין ברירה. לפעמים יש סיטואציות שהם נפרדים עוד פעם ועוד פעם, לא רוצים להיפרד, אבל בסוף יש הכרעה. אני אלחץ על אנד וכולם יעופו החוצה, כאילו ככה זה בתוכנה. תודה רבה, תודה רבה עמית. תודה. שלום עמית. שלום.